תקשיבו, זה כל כך ג'וסי. הבצק מושלם. קרניבורי מקרמון מכין לחמת ג'ון, סטייל טורקיה, בטבון. עכשיו מתחילים. קודם כל ניקח בצל, נכניס אותו בפנים, בתוך הקוצץ שלנו. נקצץ אותו דק דק. תראו איזה יופי. ועכשיו את העגבנייה במקום לחתוך אותה לקוביות, מה שאנחנו עושים בסגנון קצת שונה, אנחנו רוצים את הטעם שלה ולא את הציפוי, שלא יתקלנו בשיניים. פיקס, נכניס בפנים את הגמבה. קרץ סוואט, ועד כוסברה. ועכשיו, אחרי שזה נקצץ כמו שאנחנו אוהבים, נוסיף את הבשר, שילוב של בשר בקר וטלה. סיימנו. זו העיסה שמתקבלת, ועכשיו אנחנו מוצאים הכל לפה. נוסיף מעט שמן שישמור לנו על העיסה כמו שצריך. אז הכנו בצק, פוקאצ'ה הכי בסיסי שיש, מעט קמח, ועכשיו סדר לנו את הלחמה בעג'ין, שזה אותו דבר כמו לחמה ג'ון. זה אותו שם, אותו דבר. נשתמש בעדיים, נפזר את זה כמו שצריך. מעט שמן מלמעלה. בבקשה, יש לנו לחמה בעג'ין, או שיותר נכון, בשפת העם, לחמה ג'ון. שניהם מדברים על אותו דבר. לחם עם בשר, הכי פשוט. ועכשיו לטבון. טוב, עכשיו הלחמה ג'ון שלנו ייכנס לסטנלי. תראו איזה יופי. תראו איזה קומפקטי, ואיזה כיף. אבן שמות בפנים. 440 מעלות. כל סגירה זה מוציא, אפשר לשחק עם זה, לשלוט במידת העשייה, בעוצמה. טבון של סטנלי יש לו פיזור אחיד של חום לכל הצדדים, לכל המשטח, ותראו איזה יופי. תקשיבו, כמו טורקיה, ממש, איסטנבול, בום. עכשיו נאכל אותו. טוב, הגיע הזמן לאכול. וואי. איזה רעש. תקשיבו, זה כל כך ג'וסי. גם הכוסברה וגם העגבנייה המורגשת וגם הגמבה. הבצק מושלם.